שלום וברוכים הבאים לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם הסמסונג גלקסי קאמרה. זהו מכשיר חדש של ממשפחת סמסונג גלקסי. יש לנו כרגע את הקאמרה 16 מגה פיקסל, מצלמה עם 21 זום. אנחנו נראה אותה. איזה מצלמה. עוד רגע אנחנו נפתח אותה ונעמוד על המידות שלה. בואו נראה מה יש לנו עוד פה בקופסה. אוקיי, יש לנו כאן את החוברת הוראות. נתאם לשנאי. כניסה אירופאית. כבל לתליה על הצוואר. וכבל סיכרון וטעינה, מיקרו USB. יש לה גם מיקרו HDMI, אנחנו נראה את זה יותר מאוחר. זאת הייתה פתיחת קופסה על הסמסונג גלקסי קאמרה. הראו לפניכם, הסמסונג גלקסי קאמרה, מכשיר נהדר, מצלמה שכוללת בתוכה גם זום אופטי של 21 וגם אנדרואיד 4.1 ג'ליבין. אנחנו נעבור כרגע קצת על מידות המסך. אז מידות המסך, יש לנו כאן 4.8 אינץ', מבחינת אורך המכשיר עצמו הוא 128.7 רוחב, אם תרצו לקרוא לזה, אורך של 70.8 ועוביו 19.1 מילימטר מבחינת החלק הזה. אם תרצו, מבחינת המסך שלנו זה 720x1280 פיקסלים, יחס PPI של 306. רק בשביל לסבר את העין, יותר נכון פה, כי לסבר את האוזן זה לא עובד. חצי לחיצה, נעילה וצילום מאוד מהיר. כמובן שעוד רגע ניכנס לתוך כל המפרט של המכשיר עצמו מבחינת יכולות המכשיר, וזה יהיה נהדר. יש לנו פה גורילה גלאס פה 2 שנמצא פה על המסך עצמו. כמו שאמרנו, מופעל על ידי אנדרואיד 4.1 ג'ליבים, 8 ג'יגה אחסון ו-1 ג'יגה רם בעצם להרצת הממשק עצמו. משקלו 300 גרם, הוא שוב מרגישים אותו שאתם מחזיקים אותו ביד הרבה זמן, אבל אל תשכחו שיש לנו כאן את הזום האופטי שלמעשה העדשות הם המשקל. מסך שלנו הוא סופר קליר LCD קפסטיבי, 16 מיליון צבעים, דבר שהוא די סטנדרט. המכשיר הזה הושק באוגוסט האחרון. עוד דבר שאולי נרצה לציין, אוקיי, מבחינת איכות המצלמה הוא 16.3 מגה פיקסל, 4608 על 3456 פיקסלים. כמו שאמרנו, 21 מבחינת הזום האופטי. טוב, אז בואו נראה בעצם מה יש לנו כאן במכשיר עצמו. אוקיי. אז בחלק הקדמי שלנו כאן, כמובן שכאן יש לנו את חיישן הזום אין או אאוט, מבחינת פוקוס. העדשה עצמו, כמו שאתם יכולים לראות, 4.1 עד 86 מילימטר, 23 מילימטר העניין של העדשה עצמה, לוגו של גלקסי, ידית האחיזה שלנו, זה בחלק הקדמי עם עוד לוגו של סמסונג. בחלק העליון שלנו כאן יש לנו את כפתור ההפעלה, כפתור השאטר, החלק החשוב שלנו, כמובן שאפשר גם דרך הממשק עצמו, זום אין, זום אאוט, על ידי הטיה של המכשיר עצמו, של הבורר. אוקיי. בחלקו השמאלי יש לנו כאן את הפלאש, שברגע שתלחצו עליו הפלאש בחלק העליון ייפתח, זה דבר מכני, קפיצי. בחלק התחתון יש לנו כאן את הספיקר, בחלק הימני של המכשיר יש לנו כאן כניסת האוזניות 3.5 מילימטר, כניסת המיקרו USB, מה שאתם יכולים לראות, סיכרון של המכשיר, גם טעינה, וכאן את הסרט שקיבלנו אפשר לחבר לכאן בעצם, לתופסן הזה. ובחלקו התחתון יש לנו כאן את כניסת המתאם בעצם לחצובה שאתם תעבדו איתה, פה כניסה ישירה למיקרו HDMI, אם תרצו, בעצם לפתוח את הדלת עצמה, והסוללה, סוללה 1650 mAh. מבחינת, אנחנו לא מדברים פה עכשיו על עניין של הספק ליום, כי אנחנו לא מדברים פה על זמן שיחה וכאלה,
אבל כן תוכלו לצלם איתה הרבה, לא כמו מצלמות אחרות שעובדות במיוחד צוללות אצבע ששואבות צוללה. המצלמה הזאת היא מן הסתם פותחה בידיעה שהולכים להשתמש בה הרבה, גם בעניין הפלש וגם בעניין הצילומים עצמם. היא מחזיקה די הרבה. טוב, ומפה אנחנו ניכנס אל המוצר עצמו. אוקיי, פתיחה של המסך. האיכות באמת, כמו שסמסונג יודעים להביא לנו. ואם אתם לא משתמשים במכשיר עצמו, אתם תיכנסו לאנדרואיד, עוד רגע אנחנו נראה את זה, הזום אוטומטית נסגר בחזרה ונסגר את העדשה כדי שלא יתלכלך. טוב, אז מבחינת הצילומים שלנו כאן, יש לנו כאן את הצילום האוטומטית, פה מבחינת המוד, אוקיי? יש לנו, כמו שאתם יכולים לראות, דבר מדהים, כן? האנדרואיד 4.1 מגיע עברית מלאה, מאוד נוח, אוטומטי, זה המצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, חכם, עם הסבר מלא לכל דבר שאתם נמצאים בו, כמובן שניתן לדפדף, אוקיי? צילום רציף, לדוגמה בחרנו, ואז ברגע שנצלם, אז כמה שנלחץ את השאטר, הוא מצלם. אוקיי, אלה תמונות שאחרי זה אנחנו נוכל לראות. שוב, אז כל אפשרויות הצילום שיש לנו כאן בעניין החכם, ודבר מאוד יפה, בעניין ה... סליחה, שנייה אחת. זה בחרתי פשוט צילום שעושה קורולציה בין שתי צילומים. אוקיי, בעניין המומחה, ניתן לראות בעצם את כל אפשרות החשיפה שיש לנו בעדשה. אוקיי, בחירה מלאה של הלובן או של האיזון, מה שתרצו, וכל הדברים וכל הדברים הידועים והטובים שיש לנו במצלמות המקצועיות. סמסונג מביאה את זה אלינו. ככה נפל שוב באוטומטי לאיזון. אוקיי, אם נרצה עכשיו להסתכל על התמונות שצילמנו. אוקיי, אז כמו שאנחנו יודעים, זה דפדוף ארוך, צילמנו עכשיו הרבה תמונות כאלה. אנחנו נראה לכם קצת מהאיכות של הצילומים. אוקיי, זה צילום שצילמנו זה עתה. צילום עם פלאש ואור. גם זה. אלה צילומים שכבר עשינו בתאורה חשוכה מאוד. רק עם פלאש, שזה איכות מאוד מאוד גבוהה. אוקיי, פינץ' טו זום, עוד דאבל טאפינג, מביאה לנו איכות פשוט מדהימה. אוקיי, אתם יכולים לראות פה תמונה עם פלאש, בתאורה חשוכה. תאורה בתאורה חשוכה בלי פלאש. אפשר לראות פה את היופי של התמונות עצמם. אוקיי, זה מבחינת הדבר הזה. ברגע שנכנסנו אל מסך הבית שלנו, לאנדרואיד, ניתן לראות שהזום נסגר. כמובן שתוכלו לסובב בכל רגע נתון את כל ה... את כל המסכים, איך שתרצו להחזיק את המוצר עצמו, את המכשיר. כפתור המצלמה הוא בעצם החלק המרכזי והחשוב. כמובן שתוכלו להיכנס אל ממשק המצלמה על ידי לחיצה על השאטר, בכל רגע נתון שתרצו. כניסה לגלריה שראינו אותה זה עתה. דרופבוקס, ברגע שתקנו את המוצר, תוכלו להירשם ולקבל 50 ג'יגה אחסון בדרופבוקס, חינם. אם נרצה לדוגמה לצלם בצורה עם אפליקציה מסוימת, אוקיי? אז תוכלו לראות פה אפליקציה בעצם מאוד נחמדה, של דוגמה, אנחנו נבחר את אפשרות הצילום. אוקיי? ופשוט נוכל לבחור אפשרויות צילום. אפליקציה נחמדה אם תרצו לצלם משהו בצורה אומנותית על קנבאס או מה שזה לא יהיה. אז זאת היא אפשרות שלכם. נחזור לנסח הבית שוב.
אינסגרים, אין צורך בעצם להציג, שף התמונות. אוקיי? כל תמונה שתרצו לקחת ולערוך אותה. אוקיי? בין אם זה צבע, דיוקן, אפקטים מסוימים שתרצו להוסיף. אוקיי? על המוצר עצמו, רק שתלחצו על V, כמובן שהדבר הזה ישמור את זה במסך שלכם, תוכלו לשתף, לשלוח לכל מקום שרק תרצו. חנות הפליי, שוב, אנדרואיד 4.1 לכל דבר ועניין, בלי שום בעיה, מבחינת סרטוני הוידאו ואורך הוידאו. בואו נראה אם יש לנו בכלל וידאו כאן. אוקיי, זה הסמפל שיש להם כאן, ומפה ניתן בעצם להוסיף עליו עוד תכנים של וידאו, אני יודע מה זה. אוקיי, ואז כמובן שניתן לשלב את הדברים בתוך, שוב, אם מי שרואה לנכון לערוך וידאו בתוך מכשיר, אז זאת גם אפשרות, אני לא חושב שזה נכון כל כך. אם ניכנס על היישומים שלנו כאן, נוכל לדוגמה להיכנס לדפדפן. נוכל לחפש על פי חיווי קולי. קומבינטור. נכנס אל האתר. תמיכה בפלש תהיה כרגע, לא? כניסה אל סקירה, סמסונג גלקסי נוט 2, אופ, סליחה, ניתן לראות כמה תמונות יש לנו כאן ודפדוף בכל הסקירה עד הסוף. גם פה ניתן לראות את התפריטים שלנו, אם נרצה להוסיף. שוב, זה דפדפן לכל דבר בעניין של אנדרואיד, אין שום דבר חדש פה. שוב ניכנס על היישומים שלנו. ג'ימייל. אוקיי, ניתן לראות עברית בתצורה המוקדמת, בדיקת אישור לימין, 1, 2, 3 ושמאלים, צורה מוקדמת, וכניסה אל הזה עצמו, גם פה, לא שום בעיה. קרום, אס וויס, אלה דברים שאנחנו כבר מכירים ואין צורך להציג אותם עוד. בואו ניכנס אל הגלריה, סליחה, אל נגן המוזיקה שלנו. אקולייזר, מפתיע, נכון? בסופו של דבר זה רק מצלמה, אבל האיכות שבוקעת מהספיקר. ניתן לשמוע גם את הבאס, יציב. מאוד יפה. אוקיי, זה מבחינת נגן שלנו. גלריה, בואו נראה בגלריה. אוקיי, סרטון 1080p. על הדבר הזה מנצח מעבד קוואד קור 1.4 קורטקס 8A9 שמריץ ללא שום בעיה סרטי פול HD.
לשלב עוד עוד תמונה, עוד סרטון שרץ ברקע. להמשיך לעבוד בזמן שאתם צריכים במשהו אחר. אוקיי, אז זום אין, זום אאוט, זה ששולט גם על הווליום. אוקיי, מפה אנחנו נצא עוד קצת מהבדיקות של המכשיר. אוקיי, לדוגמה את הננומרק 1. מבחינת, כמו שאמרנו, HDMI פורט, יש לנו פה מה שהמכשיר עצמו מסוגל להריץ, MP4, DVX, XVID, WMV, H.264, 263. מבחינת הסאונד שלנו זה MP3, WAV, EACC פלוס, AC3. פשוט ניתן לראות שהוא בעצם תומך, כמו שאנדרואיד יודע לתמוך בעצם בדברים האלה. בואו נראה מה התוצאה שלנו של הננומרק. כולנו במתח, 59.6, תוצאה באמת באמת יפה. עוד אם נרצה לדוגמה את הלינפק פרו, 62.2337 עם 56.189, המולטי עם 124.202, קוואדרנט אדוונס בוא נראה מה התוצאות שיהיה לנו כאן. קצת ארוכה. למכשיר הזה יש גם כמובן Wi-Fi בכל התקנים, A, B, G ו-N, Dual Band. הוא יכול לשמש גם כ-Wi-Fi Hotspot. ואם נפתח נראה לכם פה איפה כרטיס SIM. בואו נראה אם אפשר לפתוח את זה אפילו עכשיו. אוקיי, ונוכל להראות לכם כאן את כניסת הסים. סליחה, זה כרטיס המיקרו SD, וכאן זה כרטיס הסים. בוא נראה, יש לנו, אוקיי, יש לנו כבר תוצאות, 5853. יש פה עוד בדיקות שנעשה, אבל אותם כבר נציג בסקירה שתעלה לאתר. וזהו, אני חושב שמפה כדאי להגיע לסיכום. אז אנחנו אחזנו, או אוחזים בידינו כרגע, את הסמסונג גלקסי קאמרה. מצלמה נהדרת, עם תשתית של אנדרואיד 4.1 ג'לי בים, מעבד חזק מאוד, קוואד קור 1.4, קורטקס A9, מסך 4.8 איכותי, גורילה גלאס 2, שוב נגד שריטות, שברים וכל מיני דברים כאלה, מראין בישין שקורים בעולם, במקרה ובמיוחד למצלמות שמחזיקים אותם ביד ויוצאים איתם לטיולים, זום אופטי 21, נפתח אותו, זום אופטי של 21 כפול 21, ממש ממש איכותי, אוקיי? אפשרויות צילום גם כן מתקדמות מאוד, וידאו כמובן ב-1080p ללא שום בעיה, 30 פריים לשנייה, אין מצלמה אחורית מן הסתם, כי אנחנו לא מדברים פה על מצלמה קדמית, סליחה. מצלמה מאוד איכותית, יקרה, לא לכל אחד, אבל מי שכן יכול להרשות לעצמו, מקבל איכות ללא פשרות, כמו שסמסונג
יודעים להביא לנו. זהו, אנחנו היינו קומבינטור על הסמסונג גלקסי קאמרה, ואנחנו נתראה בסקירה הבאה.